אנו שמיה הרץ, שלום שלום, ברוך הבא לתוכנית. כיף להיות ושמח להיות כאן. אני מאוד שמח שאתה פה, באמת. אנחנו הכרנו כאן בשכונה ביפו. היום אתה הרב של בית כנסת, שפתחת לאחרונה. נכון. ומצד זה אתה גם רב צבאי, סיימת את הקורס קצינים של רבנים צבאיים, ותפסת גם חלק משמעותי במהלך המלחמה. וזהו, אני מאוד שמח שאתה פה. שוב, באמת שמח גם אני להיות כאן. כדי לתת טיפה פרספקטיבה על מי אתה, אני אשמח קצת לשמוע טיפה על הרקע. איפה גדלת? באיזה משפחה? טוב, אני בעצם מגיע מאילת. אני נולדתי וגדלתי באילת. ההורים שלי הם שליחים ישירים של הרבי מלובביץ'. הם שניהם ילידי ארצות הברית, ונשלחו מיד קצת, שנה אחרי החתונה נשלחו לארץ ישראל, כדי לחזק את היישוב היהודי פה. זה היה חלק משליחות מאוד מאוד גדולה, שבשנות ה-70 הרבי ראה צורך מאוד לחזק את היישוב היהודי פה, ושלח קבוצות מאוד גדולות של אנשים, וההורים שלי היו ביניהם. ובהתחלה זה היה היישוב בצפת, ולאחר כשנתיים, זאת אומרת בשנת 79 ההורים שלי ירדו בהוראה ישירה של הרבי לאילת. אבא שלי נתמנה לרב העיר. עד היום. עד היום. עד היום הוא רב העיר. כן, עד היום הוא רב העיר. הוא נתמנה בגיל צעיר מאוד. בשנת 79 היה צעיר מאוד, אני חושב שזה אולי אפילו שיא. מבחינת גיל צעיר של נתמנה לרב עיר. וכן, זה אווירה של שליחות, זה הסביבה של שליחות, כי זה לא טריוויאלי, כן? משפחה חרדית, דתית, ככה לגדול באילת. כשמישהו שואל אותי מאיפה באתי, אילת, אלעד אולי, לא? אילת, אמרת אילת או אלעד, כאילו לא מבינים, כאילו זה כזה, לא הכי, מה שנקרא, מתמזג עם המקום, אבל בעצם הנוכחות שלנו שם הייתה, תמיד ככה זה הרגשנו בשליחות. אז זה לגמרי מה שנקרא, אם אני אומר, איפה גדלתי בבית של שליחות. זה גיל אפס. ינקנו את זה, ספגנו את זה, זה היה אווירה בבית, כל החיים מוקדשים לשליחות, שנקרא, מה התפקיד, מה אתה צריך לעשות. ואיך זה עבר לכם כילדים? אנחנו היינו כל הזמן סביב פעילות עם אנשים, הבית כל הזמן פתוח, כל הזמן סעודות שבת, אנחנו לא יושבים רק בחיק המשפחה, אלא תמיד יש אורחים, זה החגים, אבא שלי כמובן רב העיר, זה רב בית כנסת, אז כל הזמן סביב אנשים, כל הזמן סביב אנשים. כאילו, בסופו של דבר, אפשר לומר שהזמן האישי שלי עם ההורים שלי מאוד דל. כן. מאוד דל, כילד. כן. כך באמת, זאת אומרת, אני לא אומר את זה כאיזשהו חסך או משהו, דווקא לא. כאילו, באמת ראינו בזה מודל. זה היה מודל שראינו, שהאבא מסור לעבודה הציבורית ולשליחות הציבורית, ואמא גם כן הייתה מאוד מסורה בעבודה שלה, היא הייתה מנהלת בית ספר הרבה שנים. בית ספר שכאילו בית ספר דתי, אבל ילדים שבאים ללמוד בבית ספר חב"ד, זה היה אתגר מאוד מאוד מיוחד, והשקיע בזה הרבה מאוד מהחיים שלה. אז זה היה מודל מבחינתי, אנחנו גדלנו לתוך זה. וגם בתחושה האישית שלי, גם כיום, אני מרגיש שזה מה שעיצב אותי, כאילו בסופו של דבר. זה מה שגדלנו, ועם זה אנחנו ממשיכים, כן, ממש ככה. מה הסוד אתה חושב שזה ממשיך? כי אני רואה, אני מכיר טוב את העולם החרדי, אני מכיר פחות טוב, אבל גם מכיר טיפה את העולם של חב"ד, וראיתי הרבה אצל חב"ד שהילדים ממשיכים את מה שההורים עשו. אני רואה פחות נשירות ופחות שינויים בדרך, יש משהו שממשיך. בעיקר מי שהתעסק באמת עם שליחות. כן. נכון. זאת אומרת, בקהילות אולי קצת פחות, אבל באמת רואים את זה מאוד, שמי שמתעסק עם שליחות, אז זה מאוד חודר את הילדים. אני חושב שיש משהו מאוד אמיתי בזה. שמצריך אותך להיות, כאילו, בשביל למסור את החיים שלך, בשביל באמת, נקרא, לתת את החיים עבור שליחות, עבור תפקיד, עבור מטרה, עבור איזשהו
יש שליחות חיים, זה דורש לך להיות מאוד מכוון. כי בטבע האנושי אני מחפש לעצמי, ויש משהו בזה שאתה צריך לצאת מעצמך קצת. בשביל זה אתה צריך מאוד לכוון את עצמך, זו נקודת אמת מאוד מאוד חזקה, שהיא אמורה מאוד לבלוט. זה מה שאני מזהה אצל האבא שלי, שאני רואה כאילו נקודת אמת מאוד חזקה. שוב, זה מאליו מצריך אותך להוציא את זה ממך. חייב להוציא ממך את הנקודת האמת הזו, כי אחרת מה הסיבה שאתה פה? לא בסביבה הטבעית שלך, לא בקהילה שלך, אתה כל הזמן צריך לשאול את עצמך מה אתה עושה. זה משהו שכל הזמן הוכח לך. ואם אתה לא מביא את עצמך כל הזמן למקום הזה של יש לי איזושהי נקודת אמת שאמורה להחזיק אותי, אז לא תשרוד. אז אני חושב שהעובדה שהשליחות תמיד מצריכה אותך להיות, מה שנקרא, כל הזמן עם דעת, כן, בעניין, לא בהיסח הדעת, אלא כל הזמן עם דעת. זה משהו שהוא מאוד מאוד ממגנט, מאוד מושך, מאוד תופס. איך הילדות של ילד במשפחה חב"דניקית באילת, איפה אתה לומד? אני מניח שיש שלב מסוים שבו אתה לא יכול ללמוד קרוב להורים. נכון, אז באמת ההורים שלנו הקימו לנו מסגרת דתית, כמו שאמרתי, בית ספר, אבל זה לא היה בית ספר שגרתי, כן? נאמר, היינו בכיתה 8 ילדים, כן? זאת אומרת, מסגרת מאוד אינטימית, מאוד כזו קטנה. אני כמובן הייתי החב"דניק היחיד, או החרדי היחיד אפשר לומר, כולם משפחות אחרות. וזה גם זה היה חלק מהשליחות. זאת אומרת, גם הלימודים, גם הדברים כאילו הרגילים שילד גדל בהם, בית ספר, סביבה, חברים, גם זה היה הכל בשליחות. ממש כאילו זה היה חלק מהעניין. באמת בגיל מסוים כבר לא הייתה מסגרת, כי הילדים, אלה שכן לומדים בבית ספר יסודי, במסגרת, יכולים להתאים את עצמם במסגרת דתית, כבר עוברים לתיכונים שהם קצת פחות, ואני יותר הולך לכיוון תורני, אז באמת בגיל צעיר מאוד עזבתי את הבית. הלכתי ללמוד בצפת. גיל צעיר, מה זה אמר? גיל 11. 11. כן, כבר עזבתי את הבית. כיתה ז', אולי אפילו ו', אמצע ו' כזה, כן. אז באמת הלכתי לבני הדודים שלי שגרים בצפת. הייתי חוזר פעם לחודשיים הביתה, משהו כזה. גיל 11. גיל 11. נשמע קשוח, אבל אצלי זה היה פשוט. אני אגיד לך, אני היום מסתכל על זה, יש לי, ברוך השם, גם ילדים. המחשבה הזו שאבא שלי שולח אותי באוטובוס בגיל 11 לבד, כשאין טלפון, היה לי מספר קוד לבזק, כאילו שאפשר לתפוס איזה טלפון ציבורי, ולפחות 1, 2, 3, 4, ויש איזה קוד שאתה יכול להתקשר, אבל הוא לא יכול לתפוס אותי, זאת אומרת, אין לו מושג איפה אני, שולח אותי ככה, שלח לחמך מה שנקרא על פני המים, אין לו מושג איפה אני, ילד בן 11 באוטובוס, נסיעה שאילת לתל אביב, מתל אביב לצפת. אני חושב על זה, אם אני שולח את הילד שלי ככה היום, זה קצת מפחיד אותי. והיום עוד יש טלפון שיכול תמיד בכל רגע לתפוס אותו, ובכל רגע לדעת איפה הוא. היה להם אומץ, להורים שלי. אומץ ובעיקר אמונה, וכאילו, בטחו בנו. אני חושב שזו הייתה הנקודה. הם נתנו לנו את התחושה שהם סומכים עליהם, וזה באמת כנראה הצליח להם. זה כנראה הצליח להם, כי באמת, איך ילד בן 11, אני זוכר את עצמי, שצריך לחזור לאילת. אז האוטובוס, אני זוכר את זה כמו היום, האוטובוס מצפת לתל אביב, הוא בצהריים, אני מגיע ב7 בערב לתל אביב, והאוטובוס הבא לאילת זה בחצות, 12:30 בלילה. אני מוצא את עצמי מסתובב 5 שעות בתחנה המרכזית בתל אביב, ילד. זה לא המקום הכי טוב להסתובב. וכאילו ההורים שלי לא היה להם מושג, אין להם מושג איפה אני, כאילו זה לא שהתקנתי אותם בדיוק מה, ואני לבד מסתדר עם השעות של האוטובוסים, בודק לבד, היה להם אומץ, כן, ולסמוך. מה שנקרא, במבחן התוצאה, זה הצליח, שזה באמת יצר אצל הילד את הביטחון הזה, שהוא יודע להסתדר, שסומכים עליו, הוא שנקרא, יעמוד בזה. אתה לוקח מזה משהו היום לילדים שלך? חד משמעית. כן. חד משמעית. הרבה שואלים אותי פה אם ביפו אני מרשה לילדים שלי להסתובב ברחוב לבד, בגלל שזה יפו. אני אומר, חד משמעית כן, הילדים שלי מסתובבים לבד.
היום הילדים שלי גם נוסעים לסבא וסבתא לבני ברק ברכבת הקלה לבד, כחלק מעניין, כן. לתת להם את הביטחון הזה, אני ממש זוכר כמה טוב זה עשה לי כילד, אני משתדל לתת את זה, כן. אז זה לא אותו דבר, גם אם אני נותן טלפון, זה, אבל עדיין, לתת להם את התחושה העצמאית הזו, אני חושב שזה ברכה גדולה לילד. להרגיש את העצמאות הזו, להרגיש את החופשיות הזו, את היכולת הזו, להסתדר לבד. זה מאוד בריא, זה מאוד מעצים. איזה ילד היית? מה אהבת לעשות? האמת שזה מצחיק. אין לי הרבה זיכרונות ממש מאוד כאילו מאופיינות מהילדות, אבל כשמדברים על זה לפעמים במשפחה עם ההורים, אז אומרים שהייתי ילד מאוד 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 שובב, כלומר מאוד שמח כזה וזזיתי, ככה עושה, כל הזמן זז. מה שמאוד השתנה אחרי, מאוד השתנה. כבר מהרגע כנראה שיצאתי מהבית לישיבה, זה כבר השתנה לגמרי, עד כדי שכאילו קשה לדמיין שזה מה שהיה. אבל הרבה חלומות, הרבה מחשבות, כן? ילד כזה מעוף, הרבה מעוף. כן. עולמות מגוונים. כן. ובתקופה הזאת אתה כבר אומר, אני אהיה כמו אבא? אני לא יודע להגיד אם אני אומר כמו אבא, אבל הוא בהחלט העולם הרוחני שלי. זאת אומרת, הוא העולם הפנימי שלי. אני לא יודע אם זה, אני גם היום לא בדיוק כמו אבא. בהרבה מאוד מובנים. כן. אבל בהחלט המבנה של העולם הפנימי הרוחני שלי הוא בהחלט זה. אני לא בפה מלא, את הכל קיבלתי מהם. כן. כן. וזה כבר מילד. אבל לא היו לך תקופות שרצית לעסוק במשהו אחר, חשבת על זה? כן, אבל כבר אז היה ברור לי, כמו סוג של גורל כזה, זה היה ברור לי. לא יודע אם גורל אכזר או גורל טוב, אבל גורל, שאי אפשר לחמוק ממנו, שזה אתה. אתה לא תוכל לחמוק ממי שאתה. ומי שאתה זה מה שאבא שלך נתן לך. לא כל האחים שלך בחרו באותה דרך. כולם. זה באמת פלא שאבא שלי הצליח עם כולם. אנחנו 12 אחים. 12 אחים. 7 בנים ו5 בנות. אח אחד נפטר, אבל כולם באותו המקום. כולם שלוחים, כולם מתעסקים בעבודה רבנית, כן, כולם. מקשיב. כן, זה מאוד מעניין. אז רגע, אתה בצפת, זה ישיבה קטנה. צפת זה עוד חיידר, זה עדיין לא ישיבה. עדיין בחיידר. עדיין בחיידר. חיידר שזה המקביל. אין שם פנימיה, לכן אני גר אצל הבני דודים שלי. 2 אחרי זה אני עובר לפנימיה, לישיבה קטנה, וזה בלוד. זה קצת יותר קרוב. בלוד. זה במרכז כבר. נסיעה קצת יותר קלה. גם 5 שעות נסיעה, אבל כן, קצת יותר קלה. שם אני נמצא 3 שנים בישיבה קטנה. אחר מכן עוד פעם חוזר לצפת לישיבה גדולה, שוב פעם עוד 3 שנים. ואז יש, כמו המסלול החב"די, יש שנה שנוסעים לרבי לקראון הייטס, ברוקלין, ללמוד בבית מדרש של הרבי. זאת אומרת, כל מחזור יש לו השנה השביעית כאילו של הישיבה, זה נקרא קבוצה. כקבוצה של כל הבחורים נוסעים ביחד, קבוצה, להיות בבית המדרש של הרבי שנה, גם את זה עשיתי. בעצם יוצא שמגיל 11 כבר אני כאילו בבית רק מבקר. זה מה שיוצא. עם מזוודה, שבתות חופשה, וקצת בחופש, כן. אז זה מעניין לחשוב על זה שזה ככה. מעניין שהמקום של אביך כל כך חזק בחיים שלך, למרות הנוכחות המועטת שלנו. נכון. כן, זה מאוד חזק. גם כילד, אבל גם כנער, בחור. אבל זה באמת דמות שמלווה.
אני חושב גם, זה לא רק בפן האישי, אני חושב שבאופן כללי, תמיד אבא זה הדמות הכי חזקה אצל אדם. אפילו במובן הרוחני, מה שמחזיק את האדם זה, איך כתוב במדרש, כשיוסף בא לחתור, נתגלה לו דמות יוקנו של אביו. מה מחזיק אותו? מה מחזיק את הבן אדם? אגב, גם על משה רבינו, שמדרש מעניין, שאומר שכשהוא שמע את הקול בסנה הבאור, הוא שמע קול מדבר עליו, הוא שמע את קול אביו, כך אומר המדרש. זאת אומרת, ההופעה הרוחנית בנפש שלנו זה דרך אבא, זה מה שמעצב את המקום הרוחני של האדם. אני חושב שזה משהו שטבוע בנו, לא חושב שזה משהו מיוחד לי. אני מאוד מרגיש שזה גם בפן האישי, אבל אני חושב שזה משהו כללי, שאבא זה דמות חשובה. נכון. פרויד כתב שהאבדה הכי קשה לגבר, זה כשהוא מאבד את אביו. כן. אפשר להסכים. אתה מסיים את הישיבה בברוקלין, המסלול הבא. חוזר לפה לשנת שליחות, זה נקרא, בישיבה קטנה, זאת אומרת אני חוזר לבחורים צעירים יותר, לשמש שם כשליח, זה כאילו בחורים שבאים לעזור לבחורים צעירים יותר, שנה שלמה בנתניה. שאתה כבר, אז אתה עדיין לא נשוי. לא נשוי, בחור. בתור בחור. נכון. חוזר עוד פעם, בעוד שנה בניו יורק, כן, ואז אני מקבל טלפון ראש ישיבה קטנה בנתניה, שאנחנו מכירים מהשנה הקודמת, כן, הוא רוצה שאני אבוא ללמד בישיבה, אני עדיין בחור, עדיין לא נשוי, ואני מגיע ללמד אצלו בישיבה. וזה נמשך 7 שנים, לימדתי שם בישיבה בנתניה, שתוך כדי אני גם מתחתן, אז גם בונה בית שם בנתניה, אבל זה בעצם עיסוק מאוד מרכזי שלי, ללמד חינוך, ללמד ילדים צעירים, גמרא, היה מאוד מאוד משמעותי העניין הזה. זה מה שאני עושה ככה במשך תקופה ארוכה. אחרי זה, באיזשהו שלב קצת היה תחושת מיצוי בעניין הזה, גם עומס, חינוך זה, עדיין יש לי רגשות מצפון, עזבתי את החינוך. כן, כי זו עבודה חשובה, אני יודע כמה זה חשוב, אני יודע כמה זה משמעותי, ואני יודע גם עד היום אני מקבל פידבקים מתלמידים, כמה שזה חשוב. אז יש לי עדיין רגשות מצפון, אבל בסוף זה מדי עמוס וקשה, להחזיק תלמידים. אז החלטנו לעשות איזשהו שינוי, אני ואשתי, והתגלגלנו ליפו. כן. כל התקופה הזאת עדיין לא בצבא ולא... אז זהו, שבתקופה הזו אני בעצם מתגלגל עם מה שנקרא פטור של בן ישיבה. כל שנה צריך להצהיר ולהגיש דחייה למעשה, זה עוד בתקופה שעוד היה צריך לגשת פיזית, לקבל טופס מוועד הישיבות וללכת ללשכת גיוס ולחתום דחייה. ובאיזשהו שלב הייתה הצעה שאני כבר כאילו באיזשהו מקום כבר סיימתי את הלימודים, זאת אומרת זה כבר היה גיל שכבר לתוך השנים שכבר לימדתי בישיבה, אוקיי? זאת אומרת עדיין הייתה מסגרת תורנית ישיבתית, אבל זה כבר פחות שאני בעצמי לומד. והייתה איזושהי הצעה לעשות איזשהו מסלול ייחודי, מיועד עבור כאלה בוגרי ישיבות, שמסלול מאוד מאוד קצר יחסית, קר שלב ב', ואיכשהו להשתלב בתוך המערכת הזו שנקראת צה"ל. זה החלטה שלקחת אז, או שזה דבר שחשבת על זה לפני? הייתי מחובר לזה הרבה, זאת אומרת גם לפני הדבר הזה, כלומר, באופן כללי, גם כחב"ד באופן כללי, הגישה שלהם היא מאוד בעד העניין של ללכת לצבא, אבל גם ברמה האישית, אני תמיד אחזתי
אם אפשר להגיד דברים שהם לא הכי פוליטיקלי קורקט, כן? תמיד אחזתי שבמלחמת הזהויות האלה של חרדים חילונים, אם יש איזה נקודת אמת אחת שאולי עליה יושב עוד ערימות של דברים שהם לא מדויקים ולא נכונים, זה הנושא של הגיוס לצבא. כאילו, הרי תמיד, כל דבר צריך להיות לו איזה נקודת אמת שמחזיקה את הטיעון. כן, צריך איזה נקודת אמת שאי אפשר שהכל יהיה שקר, שהכל יהיה סתם, כאילו, מצוץ מעץ. זה נקודת אמת שעליה אפשר להוסיף הררים של דברים. תמיד זה ככה. בכל טענה יש איזשהו גרעין של אמת. אני תמיד הרגשתי שהגרעין של אמת, שאוחז את כל המלחמה, את כל המלחמת זהות הזו, זה הנושא הזה. זאת אומרת, אם את זה מורידים, אתה קצת שומט את הבעיה העיקרית שיש בהורדת ידיים הזו כל הזמן. כי זה נקודת אמת. שההשתתפות במאמץ הזה של ההגנה על הארץ, זה אפשר להשתמט מזה. עכשיו, ברור, אני לא אומר שלימוד תורה הוא פחות מזה. אני גם אוחז כמובן שלימוד תורה זה ערך שיש לו שווה ערך. הוא ברמת שווה ערך להגנה הגשמית. ההגנה הרוחנית היא חד משמעית שוות ערך. ואדם שבאמת משקיע את עצמו בתורה, יש לזה ערך עצום עבור עם ישראל כולו, בהגנה הרוחנית, ואנחנו יודעים כמה הגנה רוחנית נצרכת לא פחות מהגנה גשמית. אתה יכול להסביר את זה קצת? למה לדעתך זה שווה ערך במובן הזה? מה החשיבות של ההגנה רוחנית? כן, תשמע, אנחנו יודעים אנחנו באופן כללי, כעולם, כאנשים, אנחנו לא בעלי מימד אחד, אנחנו לא רק גוף, אנחנו גם נפש. גוף ונשמה. גם העולם הוא חומר וצורה. זאת אומרת, יש אנחנו לא יכולים להתייחס אך ורק למימד הזה, לפן הפיזי של הדברים, כן? אנחנו יודעים שבסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על הבריאה אפילו, אז יש מערכת, כמובן, של פיזיקה, מערכת חוקים, טבעית וכו'. אבל אנחנו יודעים שיש גם בורא, שברא את הבריאה, ומקיים בכל יום את הבריאה, ובו תלוי הבריאה, לא בטבע, זאת אומרת, לא רק בטבע, אלא הקדוש ברוך הוא, זה מי שמקיים את הטבע. זאת אומרת, יש פה איזשהו שילוב של רוח וגשם, רוחניות וגשמיות. זאת אומרת, יש את המציאות הגשמית, החומרית הנראית לעין, ויש עולם שלם רוחני, שהוא התוך, הוא הנשמה, הוא הפנימיות של הדברים. אז ברור שכשאנחנו מנהלים חיים, לא רק במובן של מלחמה, בכל תחום בחיים אני חושב שזה כך. אנחנו לא יכולים להתייחס אך ורק לעולם החומרי, לעולם הפיזי. יש מושג שנקרא ברכה, הרבה מדברים על זה, מה ברכה? מה זה ברכה? אפשר לנשש אותו, מה זה ברכה? היה לו ברכה, היה לו מזל. כן? זה שגור על לשננו, מה זה הדבר הזה? מה זה ברכה? כאילו, אם אתה עושה, אתה תצליח, אם לא תעשה, לא תצליח, מה זה המושג הזה של ברכה? ברור לנו שיש מעבר מה שנקרא, תעשה ותצליח, כן? מעבר למה שאתה עושה. יש עולמות רוחניים יותר, יש עולמות פנימיים יותר, שהם חלק מהעשייה שלי. ואם לא תהיה לי ברכה, אז אני יכול לעשות מהיום עד מחר, ואני לא אצליח. נכון? זה עולם אחד, זה גוף ונפש. יש פה את החומר ואת הרוח. יש פה את העולם, יש את הקדוש ברוך הוא שמחיה את העולם. אז ברור שגם בתפקיד של צבא ההגנה לישראל, להגן על עם ישראל, אז ברור שצריך לאחוז בנשק ולעשות את ההגנה הפיזית, מה שנדרש ברמה הפיזית, אבל ברור שבלי שיש התייחסות גם כן למשמעות הרוחנית שלנו כאן, ושיש סיבה
ושיש ברכה, כן? אז לא תעזור לנו. דוד המלך אומר את זה הכי יפה בתהילים, לא זוכר איזה פרק שם, בשיר המעלות, הוא אומר, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. זאת אומרת, יש אנשים שעמלים לבנות, אבל אם השם לא יבנה בית, כלומר, אם הוא לא יעזור בפן הרוחני, כן, כמובן, בבניית הבית, אז הם יכולים לעמול מהיום עד מחר, אבל שב עמלו בוניו. אותו דבר, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. זאת אומרת, השומר יכול לשקוד על משמרתו ולשמור, אבל אם השם לא שומר את העיר, אגב, ראינו את זה בעיניים שלנו, שביעי באוקטובר זה ממש היה כך, אם השם לא ישמור עיר, אז שב שקד שומר, יש לנו את הגדר הכי טובה, ואת השמירה הכי טובה, ואת הצפיתני, ורואה יורה וכל הדברים, ואם אין ברכה, ברגע אחד הכל מתגלה ככלום. אז אנחנו חייבים להשקיע בפן הרוחני, בפן של המשמעות. והתורה, אנחנו יודעים כי הם חיינו, התורה היא חיינו, התורה היא מה שהחזיק את העם היהודי אלפי שנים. זה המשמעות הרוחנית, זה הקומה הרוחנית של עם ישראל. איך אתה חושב שבאדם שהוא חילוני יכול להתחבר לחשיבות של התורה? יצא לי דווקא לדבר על זה ממש לא מזמן, דווקא בצבא, עם זה מישהו. ונפל לי איזה רעיון מעניין, כאילו איך באמת לנסות להסביר את זה. כולנו יודעים, זה היום ברור, שמלחמה צריכה רוח. נכון? מלחמה מנצחים רוח. רוח צה"ל. רוח צה"ל, חייב רוח. חייב איזה שהם דברים שמרומים את הנפש. זאת אומרת, לא מספיק שתהיה חזק, ותהיה מוצלח ותהיה מקצועי, הכל טוב, צריך אותו. בלי רוח, אתה אדם מת. בלי שיש לך את המוטיבציה ואת הרוח, אתה אדם מת. אנחנו כולנו יודעים את זה, והצה"ל היום משקיע אין סוף בזה. כן? מה שנקרא, ברוח הלחימה, ברוח הלוחמים. אמרתי לו משל, פשוט כדי להבין מה זה רוח, למשל. יש משחק שנקרא מרוץ שליחים. מרוץ שליחים, שיש חבר'ה שמתחרים בקבוצה, שלכל אחד יש מקטע מסוים, שהוא צריך לרוץ עם איזה מקל ביד, כשהוא רגע מגיע לסיום המקטע שלו, אז הוא צריך להעביר את המקל הבא בתור, וכולם כקבוצה, בסוף המקל צריך לעבור סיבוב שלם. כל אחד מבין שיש הבדל גדול בלהתחרות בקבוצה, כאילו כחלק מקבוצה, לבין להתחרות ביחיד. כשאדם מתחרה לבד, יש לו הרבה יותר לגיטימציה נפשית לוותר כשקשה. ויש קשיים, בתחרות תמיד יש קשיים. אבל כשאני לבד פה, אני סוחב את עצמי, הרוח שלי, המוטיבציה שלי היא ברמה מאוד, כאילו, כמה שאני מאוד רוצה בזה, אוקיי. אבל כשקשה מאוד, יש איזושהי לגיטימציה, לא נורא, יאללה, וותר. זה שונה מאוד אם הוא מתחרה בקבוצה. אם אדם יודע שהוא עכשיו מוותר, הוא לא מוותר לעצמו. כל החבר'ה שרצו והזיעו לפניו והשקיעו והתאבדו על זה והתאמצו, ראית כמה הם מסרו את הנפש שלהם במקטע שלהם, אתה גם להם מפסיד. אתה חלק מקבוצה, אתה לא משהו, אתה לא מזניח רק את החלק שלך. אתה בעצם מפסיד לכולם, זה משהו הרבה יותר משמעותי בנפש, זאת אומרת, אתה מקבל כוחות הרבה יותר גדולים, יש לך הרבה יותר רוח, הרבה יותר מוטיבציה, אתה לא רק נלחם בשבילך, אתה בעצם מחזיק פה משהו על הגב, זאת אומרת, זה נותן משמעות הרבה יותר גדולה, שוב, למרות שזה כאילו עניין טכני, זה גם עוד כמה אנשים, אבל העובדה שיש עוד אנשים איתך, זה מייצר לך הרבה משמעות שנותן לך הרבה מאוד רוח. אני חושב שזה משל מאוד טוב להבין מה המשמעות של להחזיק את המקל הזה שאבותינו במשך שנים, דור אחרי דור, מסרו את הנפש עליו. זאת אומרת, כשאני מחזיק את התורה, כשאני מחזיק את הספר ולומד בו, אני יודע שאני בעצם ממשיך להחזיק את אותו מקל שהאבא שלי
מסר עליו את הנפש. למה? בגלל שהוא ראה את אבא שלו מוסר על זה את הנפש, ולא היה מוכן לוותר על זה אפילו בזמנים הכי קשים, בפרעות הכי קשות, בתקופות הכי קשות של עם ישראל. מה שהחזיק אותנו כעם, מה שהחזיק אותנו, נתן לנו את הרוח, זה הספר הזה, זה התורה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה בהר סיני, וזה עבר כך מדור לדור. זה אותו תורה. זה משהו אדיר שחושבים על זה. אותה תורה שמשה רבינו החזיק ביד והעביר לי יהושע וכו', מדור לדור, זה התורה שאני מחזיק ביד. מה אני נושא איתי? זה לא רק הסיפור שלי. אני פה ממשיך משהו שהוא שרשרת ארוכת דורות, אלפי שנים. הדבר הזה, זה מה שהחזיק את עם ישראל במשך כל הדורות. אז ברור שכשאני נותן לזה מקום משמעותי, זה רוח אדירה. גם בניצחון הפיזי, העובדה שאני נלחם בשביל מה, זה נותן לי את הלמה להילחם בכלל. זה נותן לי את הלמה להילחם. למה? למה אני משקיע? למה אני באמת מוסר את הנפש? ככה אני רואה את זה. נראה לי כל אחד יכול להגיד, כל מי שיש בו קצת נפש, רגש יהודי. הוא לא חייב לקיים תורה מצוות, אבל הוא גם מסכים שמשהו נשתמר כאן. משהו החזיק פה את עם ישראל במשך אלפי שנים. וזה הדבר הזה, אסור לוותר על זה. כי אם על זה נוותר, אז אנחנו קצת נאבד את הלמה להילחם. אולי כשקשה אנחנו נוותר. יאללה, נוותר על זה ונאגר לאן שהוא נדע. אז זה בעיניי מאוד מאוד חשוב. אבל אם נחזור לענייננו, כן, זה ככה מה שנקרא מאמר המוסגר, כמובן שהעובדה שמתעסקים בתורה, זה צריך להיות בתחושה של אחדות גמורה עם אלה שמתעסקים בצד החומרי, בצד הפיזי של הדברים. זאת אומרת, אסור שיהיה ניתוק, להיות מה שנקרא לעבוד ממש בהרמוניה. וכיום יש איזשהו סוג של ניתוק, יש איזשהו סוג שלא, זה לא בהרמוניה, כלומר, לא מרגישים אלו את אלו, כלומר, שאני נלחם בשבילו, אני נלחם בשבילו. וזה יצר מצב שכאילו, יש פה בכלל שני מגזרים, יש כאלה שמשרתים את אלה שלא משרתים, זה בכלל לא נכון. זה מנהוג לא נכונה. כולם משרתים. או שאתה משרת בזה, או שאתה משרת בזה, אבל ודאי שכולם צריכים לשרת, כאילו, תתה. והפירוד הזה בין מגזרים יצר שיש מצב שבאמת אנשים לא משרתים בכלל. זה הזוי. זה לא דבר שיכול לקרות. כאילו, לתת משהו, לתת עצמך במשהו. זה נראה לי לא נכון. אז מה הציעו לך בשלב ב' הזה, בגיוס הזה? אז... רגע, בשלב הזה בין כמה אתה? פחות או יותר? 28, 27, 28. אתה נשוי ויש לך כבר ילדים? כן. ומתגייסים לך בקבוצה של גם כן בוגרי ישיבות כולם, עוברים איזשהו מסלול, כן, קצת מוזר ככה, אתה יודע, לא בגיל כזה לעבור תראה, אבל עדיין, מרגישים ככה את החיבור עם עם ישראל. אני אגיד אולי עוד משהו במאמר מוסגר, שזה גם אולי לא קצת לא הכי פוליטיקלי קורקט, אבל אני חושב שהוא גם אמירה אמיתית, שאפשר גם לומר אותה. אני חושב שבמסגרת השליחות שלי, שאני בחרתי, דווקא לא לעבוד במסגרת חרדית, כן, לימדתי בישיבה, ויכול להיות שאם הייתי ממשיך ללמד שם, זה היה פחות, הייתי שם לב לזה. דווקא מתוך שבחרתי, גם בהשקפה הכללית, שצריך לצאת החוצה, דווקא בתל אביב, דווקא ביפו, אז אתה מבין יותר, זה לא הייתי אומר נראות, אבל זה ברור, אתה צריך באופן מאוד מובהק, להראות את החלק שלך, את העובדה שאתה חלק. אני חושב שגם זה נקודה אמיתית, נקודה נכונה. בסופו של דבר, אין מה לעשות, זה הסטיגמה, שבן אדם פה בתל אביב רואה אדם כזה, מבחינתו זה משתמט. אין מה לעשות. זה מיד, כן? אין אפילו זמן לשאול שאלות, כן? זה הסטיגמה מיידית. אני חושב שצריך לשבור את הסטיגמה. חובה. שוב,
לא בגלל שבאמת אין ערך בלשרת ערך לימוד תורה, חד משמעית יש, אבל הסטיגמה הזו שנוצרה, שמישהו חרדי, אז הוא הכרח לא משרת גם דרך הצבא, זה שטות בעיניי, וצריך לשבור. ולכן התגייסנו לזה. המסגרת שאליה שויכתי, זה בעצם מסגרת של רבנות, בסוף אנחנו כאילו לוקחים את המקצוע האזרחי לתוך הצבא, אז אנחנו כאילו חיילי רבנות, ובעצם כחלק מאיזשהו מערך שפיקוד העורף אז בזמנו בנה, חלק מהערכות, אסונות גדולים, ארנים וכולי. ארנים, אירועי רב נפגעים. אירוע רב, כן, שיהיה לכל גדוד חילוץ בפיקוד העורף, יהיה לו גם צוותי רבנות צמודים שהם חלק אינטגרלי מהגדוד, למקרה, מה שנקרא טיפול בחללים. טיפול בחללים באופן כללי בצבא זה תחום שייך לרבנות. אוקיי? כל הטיפול בחללים בצה"ל שייך לרבנות. זה תחום של רבנות, כן. כן. אז בדרך כלל יש צוותי רבנות, בוודאי בגדודים מתמרנים, בוודאי שיש צוותי רבנות צמודים, שיש גם גדודי יס"ר, שיחידות סריקה, שתפקידם לטפל באירועי סריקה, כלומר, מצב שלא מגיעים בחתיכה שלמה, כן, אז לא עלינו. אז בעצם בנו יחידות שהתעסקו גם בתחום הזה, זאת אומרת להכשיר אותנו לתחום הזה, אבל במסגרת יותר אזרחית, כאילו, במסגרת של פיקוד העורף. אוקיי, של אירועים נפגעים, רעידות אדמה, כל מיני, שבעצם זה אירועים שמיד עוברים תחת אחריות פיקוד העורף, של גדודי חילוץ והצלה, ואז יהיה לכל גדוד איזושהי יחיד מחלקה קטנה, של רבנות שידעו לטפל במקרה של חללים. זה היה בתקופה שממש דיברו על אירועי רעידות אדמה, זה כאילו, כבר שכחו מזה כבר, אבל היה אז תקופה בארץ שממש דיברו על זה, שהלך לקרות, היה איזו הערכות מאוד גדולה סביב. אנחנו מכירים את זה מאירועי אסונות בעולם, כן? כל מיני רעידות אדמה או שיטפונות, שיש לך אלפי גופות מפוזרים ברחוב. צריך לטפל בזה. לפעמים גם לחלץ אותם מהריסות, אבל גם בלי לחלץ. אחד ההרצאות הסחורות לי, בא להרצאות אחד מהמשתתפים במשלחת שנסעו להאיטי, לא ב-2010. היה אז רעידת אדמה. אז קרא לנו תמונות שהוא צילם, שלא מפורסמות במדיה. תשמע, זה מראות שאפשר לתפוס, כאילו. מאות גופות פשוט זורים ברחוב, אתה דורך על גופות, אתה צריך פשוט להתחיל לחסות ולהתחיל לטפל בזה, זה מפגע תברואתי בלתי נתפס. אתה חייב לטפל בזה, חייבים להביא לקבורה, זה לא יכול להישאר ככה, כן, ברור לכולם, טיפול בחללים. וזה עוד בחוץ לארץ. אצלנו כיהודים, טיפול בחללים זה ברמה של דבר קדוש, כן? יש בזה הרבה הלכות, יש בזה הרבה עניינים של קדושה, אז זה בוודאי מייחסים לזה עוד משנה תוקף, לדבר הזה. אז באמת, עכשיו זה ממש כאילו ברמה, שוב, הכל ברמה תיאורטית, הכל במצגות ווידאוים ותמונות, או בובות, כן? מתעסק עם בובות. מה זה כולל? זיהוי? זה כולל ללמוד איך לאסוף נתוני זיהוי. אנחנו לא מוכשרים לזיהוי, כי זה כבר רפואי. לא רפואי. אם זה אזרחי, אז צוותי משטרה שם, הם אמונים על הזיהוי, זה בעצם כאילו לזהות מי זה. אתה כחייל לא יכול לזהות מי זה. אתה יכול לאסוף נתונים שיאפשרו זיהוי. אתה צריך להרכיש טביעות אצבע, אתה צריך לתעד את החלל, אתה צריך לרשום כל מיני פרטים שיכולים לזהות וכדומה. זאת אומרת, זה נקרא איסוף נתוני חלל. נתונים שבסופו של דבר יעזרו לזיהוי. אבל הזיהוי עצמו, זאת אומרת, לחלוק מי זה, זה לא אנחנו מוסמכים. אם זה אזרחי זה משטרה, ואם זה צבאי, אז יש צוותי חליטה שהחולטים, זה פלוני אלמון. אוקיי, זה... אבל אתה יכול רק, וזה התפקיד שלך בשטח, מה שנקרא לאפשר את הזיהוי, כי לפעמים אתה
מה שנקרא, בנושא של זיהוי גם הזמן הוא קריטי. כי באיזשהו שלב הגופה כבר אי אפשר לזהות פנים, ודאי יש זמן קצר מאוד מהמוות שאפשר עוד לזהות פנים. גם טביעות אצבע, יש טווח עד מתי אפשר עדיין להרגיש טביעות אצבע. אז לכן הנוכחות בשטח היא קריטית בשביל באמת לאסוף את הנתונים, כי אחרי זה, שוב, כל מה שאנחנו אומר, שלמדנו, ממש הגיע לידי פועל בשבילות, כאילו בצורה שאי אפשר לתאר. הכל לכן קרה, כאילו. נכון, נגיע לזה. כן, כן, אבל כן, זה בעצם העניין, של לטפל בחלל ולאסוף את הנתונים שיאפשרו את הזיהוי, ולתעד בעצם. ואיך החלק הרבני בסיפור הזה? זה נקרא חיילי רבנות, מחלקת רבנות, לא, זה תפקיד של מישהו מוגדר בחיל רבנות. אתה לא רב, זה לא רב צבאי, היום אני רב צבאי, כן, אבל בתפקיד הקודם זה לא רב צבאי, אלא זה חייל בחיל הרבנות, שתפקידו לטפל במסגרת הגדוד בחללים, במקרה הצורך. ואיך קיבלת בעצם את התפקיד הזה? אני לא יודע אם תתפלא לשמוע, אבל כאילו התחברתי לזה, כאילו לא, כאילו היו כאלה שאמרו שזה לא בשבילנו, והיה צריך לקחת אותנו למקום אחר. אצלי משום מה זה התקבל כמשהו שאני יכול לעשות. כאילו לא היה לי איזשהו רתיעה מזה. כן, היה לי איזשהו. יש באיזושהי קרירות קצת. קרירות בנפש שמאפשרת קצת את היחס הקריר הנדרש בשביל להתעסק בתחום כזה, כן. אבל כבר אז ידעת שזה דבר שאתה אולי תעשה את זה בפועל, או שזה בראש שלך? אני יכול להגיד לך שאני אמרתי, כאילו אחרי שסיימתי את כל המסלול הזה שאני לא חושב שאי פעם, אמרתי, אם יקראו לי זה משהו נורא מאוד קרה. כאילו, אם יקראו לי בצורך בתפקיד הספציפי, קוראים לי כמובן למילואים שגרתיים, אני מתכוון, אם יקראו לי כי צריך אותי, זה יהיה מאוד מוזר, כי זה משהו מאוד לא שגרתי שיקרה כדי שיקראו לי, זה היה נראה לי שמע לי רחוק שיצטרכו את כאילו זה כאילו כזה, כמו שזה יום מאוד רחוק. זאת הייתה התחושה. אתה מסיים את כל השירות הזה? זה כמה? זה כאילו טירונות, קורסים, כן. אפשר תקופה מסוימת. חוזר מצוות לגדוד כמובן. פה בנפת תל אביב. גדוד 233 סתם. גדוד חילוץ. יש לי מפקד שזה כאילו... מדי פעם קופץ למילואים. כן. שלום מדי פעם, וכן, דברים קטנים, בקטנה, מה שנקרא. לא יותר מדי. זה עד השביעי באוקטובר. ככה. אז מה קורה בשביעי לאוקטובר? שביעי לאוקטובר, שמחת תורה בעצם. אנחנו פה ביחד בבית הכנסת. שמחה גדולה, הקפות. כמובן מתחילים לשמוע דברים הזויים, כאילו, בראש שלי, ברור לי שהם פנטזיים, ברור לי שהם דמיינים, מה שסיפרו לא יכול להיות. ולאט לאט אתה רואה את החבר'ה כבר יוצאים, קוראים להם, חבר'ה שמילואים, עוד ועוד שמועות אתה מבין מה שקורה, העסק כבר לא פשוט, הקפות קצת הולכות ודועכות, מסיימים מהר, חוזרים הביתה, ככה אווירה מאוד מתוחה ביום שמחת תורה עצמו, אבל אני לא חשבתי אפילו לפתוח טלפון, כאילו זה, כמו שאמרתי, כשהם יקראו לי זה כאילו, אז לא פתחתי את הטלפון בשמחת תורה עצמו, מיד במוצאי שמחת תורה אני פותח את הטלפון ובבול של הודעות מהמפקד, מחלקה, תבוא מיד, מגייסים את הגדוד, אתה צריך להיות חלק מהגדוד. טוב, אני מגיע, תרגן ממש במוצאי שמחת תורה, תרגן, לא כל כך הבנתי למה, מה צריך, כאילו, זה לא שעכשיו
השטח כינוס היה בחולון של הגדוד, קרוב לבית. יושנים באיזשהו חניון שם, זה היה הרי עדיין טילים, כאילו עדיין תל אביב מופגזת, כאילו עדיין אזעקות כל הזמן. אז ישנו באיזשהו חניון תת-קרקעי, כל הגדוד, יושבים על סק"שים שם. מיד התארגנו על ציוד, כאילו מיד כאילו כבר זה. בבוקר אנחנו קמים, מיד המפקד אומר, המג"ד רוצה אותנו. וזה באמת יאמר לזכותו של המג"ד, תושייה של המג"ד, באמת. כי אחרי שדיברתי עם עוד, מה שנקרא, עוד חבר'ה עם גדודים אחרים, זה לא היה כך. הוא קורא לנו ואומר, תשמעו חבר'ה, אני לא צריך אתכם פה. למרות שזה חלק מהתקינה של הגדוד. זאת אומרת, התקינה של הגדוד שחייב להיות לו מחלקת בנות, כאילו, זה גדוד תקין, יכול להיות שהוא יהיה מקבל על זה על הראש, אם יקרה משהו ואנחנו לא נהיה בשטח, אבל הוא אמר, חבר'ה, אני לא צריך אתכם פה, אני מקבל ידיעות שבשורה חסר אנשים שיטפלו, אתם מוכשרים לזה, לכו לשם. שורה זה הבסיס של הרבנות, ליד רמלה, שבעצם לשם הגיעו כל המשאיות שמפנים חללים מהעוטף. ב7 לאוקטובר. זאת אומרת, כבר ביום שמחת תורה, בצהריים, לקראת ערב, התחילו כבר לפנות לשם, ויום ראשון בבוקר, כמויות של משאיות הגיעו לשם, ואין כוח אדם. אין כוח אדם, שקודם כל יפרוק מהמשאיות, כאילו. והוא, בתור מג"ד, כנראה, הוידיעות, קיבל את הידיעות האלה, אמר, חבר'ה, לכו, אנחנו בחולון, רמלה לא רחוק, אבל לכו לשם. אם אני אצטרך אתכם, אקרא לכם. לכו לשם. זו הייתה תושייה שלו באמת, כאילו, מה שנקרא, החלטה הכי נכונה שיכולה להיות באותו רגע. ואנחנו מגיעים לשם עכשיו. הוא אפילו לא, כאילו, הוא דיבר עם מישהו שם, אחד הקצינים שם, שכאילו שולח את המחלקה שלו, כאילו, אתה צריך להיכנס לבסיס, אתה צריך איכשהו אישורים לזה. היה שם אנדרלמוסיה כזו, הגיעו גם כן משפחות, צבעו שם על הפתח, וזה סיפור שלם מה שהתרחש שם. אני אולי אתן רקע, מה בעצם גרם שכולם יגיעו לשם, לשורה. בעצם שורה זה מתקן יחסית חדש של טיפול בחללים, כלומר סוג של מכון אבו כביר, רק צהלי. בסך הכל 4 שנים עובד, אולי 3 שנים, מה שנקרא לקחים של צוק איתן, הקימו לצה"ל בבסיס של הרבנות, ממש מבנה ענק עם חדרים של טיפול, שאפשר ממש לעשות את כל התהליך של טיפול בחלל עד הקבורה. גם מרכז הצבי, כך קוראים לזה שם. וכשהתחילו להגיע חלל, עכשיו כל חלל צה"לי עובר רק דרך שם. מגיע לשם, משם רוצים לקבורה, כל הטיפול, הכל זה עובר דרך הרבנות הצבאית, אין שום יד אזרחית שם. אזרחים כמובן, צה"ל לא נוגע, אזרחים זה חברות קדישה, אני יודע מה, זה משטרה, צריכה לטפל בזה משרד הפנים, יש לה רשות רחל, רשות חירום לאומית, יש כל מיני ארגונים אזרחים שאמורים לטפל בחללים אזרחיים, כאילו זה. אבל מה שקורה זה שכל החללים מעורבבים, אוקיי, במשאיות, ולאן להביא אותם? אז דבר ראשון, נביא אותם לשם, לשורה. והייתה איזו מחשבה לעשות הפרדה ולהעביר, כאילו להקים איזשהו יחידת, תחנת תר"ח, זה נקרא, תחנת ריכוז חללים אזרחית, שמשרד הפנים אמור. הוא בעצם מוכן לזה, יש לו, מה שנקרא, מחסנים לזה. יש לו מקררים, יש לו גנרטורים, יש לו, מוכן ליום פקודה, אבל בדרך כלל זה אמור, דיברו על גלילות, דיברו על כל מיני מקומות איפה זה אמור להיפתח, אבל ברגע שראו שצריך להפריד את זה בשטח, אז אמרו, אוקיי, נקים את התר"ח כבר בשורה. זאת אומרת, הקימו תר"ח אזרחי בתוך הבסיס של הרבנות הצבאית. אז יוצא שכולם הגיעו לשם. גם החיילים הצה"לים, גם האזרחים הגיעו לשם, פשוט עשו את ההפרדה במקום. מישהו אזרח לאזרחי, ומישהו חייל לתהליך הצה"לי. אתה היית שם כשזה קרה? עכשיו ככה, זאת אומרת, אני בהתחלה, עוד לפני שהיו החלטות כאלה של הקמת התר"ח, עוד לפני התר"ח, עוד לפני שהקימו את התר"ח, הקימו רק ביום שני בבוקר. אני מגיע לאנדרלמוסיה, ששורה של משאיות עומדות, ואומרים לנו
שמלאות בחללים, גופות, ואין ידיים לפרוק, משפחות צובות שרוצות תשובות בחוץ, ויש שם איזה כמה קצינים שמנסים לטפל באירוע, ואי אפשר. ואחרי כל זה גם לא מכניסים אותנו בינתיים, כאילו, כי עדיין לא הגיע אישור מהמג"ד וזה. תוך כדי קצין בפנים, רואה, אנחנו היינו מחלקה של 5 חבר'ה, רואה אותנו שם, מדברים עם הש"ג וככה זה, חבר'ה, כנסו, מיד, כאילו, צריך כל ידיים, שימו, לוקח מיד סינרים, את החלוקים, תלבישו חלוקים, תלבישו כפפות, תלבישו כובעים, יאללה, כנסו. ככה, זה היה המפגש שלי. זה היה המפגש, יום ראשון בבוקר, שאני מדבר איתך על 8 בבוקר. אתה יודע אז בשעה הזאת מה? אני לא יודע כמות, לא יודע כלום. שמעת רק כמה דברים פה שם. אתה יודע שעדיין לוחמים שם, שעדיין זה. אז דיברו על 200 הרוגים או משהו כזה, 150 הרוגים. כן. זה היה אז בשעות הבוקר של יום ראשון, דיברו על איזה 150 הרוגים. זה מה שאתה יודע. רק לפי המשאיות יכלת לדעת שזה יותר, אבל אז דיברו על זה. קיצור, אומר לנו קצין, חבר'ה תעלו על המשאית, עם שקיות, אל תורידו אותם לפני, תכניסו אותם בשקיות לפני, תורידו אותם המשאית כשהם כבר מפוסים. כלומר, החללים בתוך המשאיות. אני תופס את זה, כשהוא מסביר את זה, אני תופס מה הולך לקרות פה עכשיו. שאני הולך לעלות למשאית, כששוכבים שם חללים לא מפוסים בכלל. זה החבר'ה שהגיעו ממש מהמסיבה בנובה. מלא חול גם כן, ממש מלא חול, בגדים קרועים, אחד עם נעליים, בלי נעליים, מה שהיה. ומתחילים לעבוד, ממש מתחילים שרבודים, מתחילים לעבוד, זה טבילת אש ממש. מה אתה אומר? טבילת אש, שאי אפשר לצפות לה. ואני אומר, למה זו הייתה החלטה כזו נכונה? כי באמת לא היו שם ידיים. שהמג"ד שלח אותנו שם. לא. אתם מכניסים את החללים בתוך תחשוב. השקיות בתוך המשאיות כדי שלא יראו את זה החוצה? נכון. כדי שהמשפחות שיהיו בחוץ לא יראו. לא, כבר היה יוטות שהסתירו, כבר לא היה, אבל אפילו בתוך הבסיס, בכניסת כבוד המת, לא מוציאים חלל לרחוב, החוצה כשהוא לא מכוסה. זה דבר ראשון שאתם לומדים אותך בטיפול בחלל, נכנסים כחלל. הדבר הראשון שאתה עושה בטיפול, כבוד המת. זה הדבר הכי חשוב, לחסות. אז עוד לפני שאתה מוציא אותו מהשקית, אתה מכסה אותו, אתה מכניס אותו לשקית. כמה אנשים הייתם שם בטיפול הזה? אז אני אומר שוב, המקום הזה מתפקד בסדק מאוד מצומצם בדרך כלל, כאילו, ועוד לא הספיקו להביא מילואים, כאילו, הרבנות, למלא את אחרי זה כמובן, ביום השלישי והרביעי כבר, ברוך השם, היה הרבה צוות, אבל בזמן הזה זה היה כאילו רגעים שבהם באמת לא היה אנשים שם שעכשיו צריך להתחיל תהליך, זאת אומרת להתחיל מה שנקרא מסוע, צריך לתת לכל חלל עצה, להתחיל לתעד אותו במחשב, להעביר אותו לטביעות אצבע, להעביר אותו, זה סרט בכל חלל, יש לך הרמות, וצריך אנשים שישענו ויובילו ויקחו על המקות, באמת טבילת אש אי אפשר לצפות, שום דבר לא יכול להכין אותך לזה, זאת אומרת כל המצגות שראית וכל הבובות שהתאמנת לזה, שום דבר לא מכין אותך. בקיצור, בשלב הזה עוד לא, זאת אומרת הליין מה שנקרא היה מלא, כבר היינו צריכים לפרוק אותם כבר לקררים. סייט לא הייתה קירור, הייתי צריך לחסות, ונשים אותו ונשים את החלל במידוף בתוך מקררים, שעומדים שם ברחבה. אז זה בעצם היה הדבר הראשון שאיתו נפגשנו. כשאתה רואה את זה, אתה מצליח להקל, אתה מבין מה קורה? תראה, זאת אומרת, בסוף ההכנה כן עוזרת. תמיד מדברים איתנו, שאתה צריך לשלוט על ההתעסקות במחשבה שלך בשעת מעשה, ואפס התרגשות, מחשבה על מה שקורה. רק מה אתה צריך לעשות.
באיזשהו אופן זה כבר אינסטינקט מסוים שלך, פועל בך, שאתה כאילו לא מצליח כאילו לחשוב על זה. אתה פשוט רק קדימה. ממש, בלי לחשוב, ממש בלי לחשוב, כמו מכונה, ממש כמו מכונה. אבל אתה כמובן ער למה שקורה, אתה מבין שיש פה משהו לא מהעולם הזה, משהו לא מהעולם הזה. אבל שוב, אתה מאוד מאוד משתדל להיות מרוכז מה שנדרש ממך. העובדה שאתה מכסה, אתה בעצם גורם לכבוד המת, זה גם עוזר לך כזה שאתה דואג מאוד, שאפילו רגל לא תבצבץ וזה שהכל יהיה ככה מפוסה, זה עוזר למטרה, שיש לך איזו מטרה, שיש לך איזשהו משהו שאתה מרוכז בו וממוקד בו. כמובן לא להתמקד בפנים, זה גם כן דבר שאסור לעשות. ממש בעברה בעלמא, זה גם לא כבוד המת. להסתכל לפני המת כתוב שאסור לעשות. וגם זה הדבר לא לצרוב בך את הדמות. למרות שבשלב מסוים היינו צריכים לעשות את זה, כי באיזשהו שלב מסוים כבר, ביום השני למעשה, שכבר הקימו את התרח, אז כבר היה צריך לפרוק ישר לעמדות של זיהוי. אוקיי? אז בעצם המחלקה שלנו, מה שנקרא, תפסו שתי עמדות, משאית זה שתי עמדות. מה זה עמדות? זה שולחן כתר, זה הכל בשטח, תפסו איזשהו פינה שם בבסיס, ושמו שם כמה מקררים, ועמדה של מז"פ, ועמדה של חוקר זה, כאילו הכל מאולתר כזה. אבל משאית עומד באמצע עם שתי שולחנות עומדות בפתח של המשאית, ואנשים מהמשאית מורידים, אני עומד על אחד השולחנות, שם כבר הם הגיעו עם שקיות, ביום השני כבר הם הגיעו עם שקיות, אבל פה צריך לפתוח, כי זה כבר בתוך הליין, זה כבר בתוך האיסוף הנתונים, אתה פותח ואתה בעצם צריך לספר לשוטר שיושב שם ומקליד מה אתה רואה. אתה מתאר את הפנים? אתה מתאר כל דבר שיכול להועיל בזיהוי. אין לו לתאר בפנים. קודם כל אתה אומר אם זה איש או אישה. מבוגר, זקן, צעיר, ילד. פרטים הכי בסיסיים. צבע שיער, צבע זה. יש איזה משהו מאופיין, יש איזה צבע בציפורניים. יש קעקוע מסוים. אם זה בגדים מסוימים שככה יכולים אולי לעזור בזה, אז גם מפרטים את זה. הכל צריך להיות מאוד מהר, כאילו אי אפשר יותר מדי להתעכב, זה כאילו. וכמובן, לתת הצעדה. מה זה? הצעדה זה כל חלל חייב לקבל הצעדה עם מספר. חד ערכי, שיש אותו רק חד פעמי, מה שנקרא, וזה המספר שמלווה אותו, לאורך כל הזיהוי. ואז בסוף יצמידו שם למספר. אבל זה must בתהליך. חייב לכל חלל להצמיד הצעדה עם מספר חלל. זה המספר שהולך איתו, עד שידעו מי זה, השם שלו זה המספר. מצלמים אותו, איש מז"פ, מצלמה, מצלם אותו, אתה כמובן צריך להזיז לפעמים את הראש כדי שהוא יוכל לצלם את הפנים, צריך לצלם את הידיים, צריך להרגיש טביעות אצבע, ככה תהליך. מה אתם עושים את זה? אנחנו לשם מטפלים בגוף המפעיל, כן. המז"פ הוא רק קבלים מאיתנו נתונים, לא נוגעים בפעם. כן, וזה עבדנו בשמש, בחום בחוץ, רק אחרי זמן הביאו לנו צלליות כאלו. אני זוכר את זה כיותר גרוע מהיום הראשון. זה השמש והחם, אתה מזיע בתוך החלוקים האלה. אני זוכר את עצמי מוריד את החלוק, ולא הייתי רטוב כך בחיים שלי. נוטף, הייתי חלש מאוד, אני זוכר. זה היה מאוד מאוד קשה באותו יום. גם מהבחינה שאתה יותר מתעסק איתו, אתה לא רק אתה ממש מתעסק איתו, אתה... דברים לא פשוטים, כאילו. זו הייתה משאית מניר עוז, כמובן.
או נחל ניחוס כמובן. ואז יורד לשולחן אדם, ואחריו אישה, ואחריו ילדה, אחריו עוד ילדה, ואחריו עוד ילד. זה בעצם משפחה שלמה, 43 ילדים, אבל זה אירוע שנצרב, גם בגלל שממש אתה רואה משפחה שלמה שנגדעה כך. אבל בילד האחרון, זכור לי מאוד הדבר הזה. הילד הכי צעיר, הילד קטן, בין 2 אולי, 3, בלונדיני יפהפה. עכשיו לא ידעתי בהתחלה אם זה בן או בת. כי ממש הילד יפה כזה. אז אני אומר, לא יודע, בן, בת, זה אומר לי, פתח לו את הטיטול, תראה, אין טיטול. אני צריך לפתוח לראות אם הוא בן או בת, שלא אפשר לראות את זה. הבן, ומה שתפס אותי שהוא פשוט היה נראה ישן. לא היה עליו סימן אחד, כולם עם סימני ירי, כולם עם סימני פציעות. כולם, כל מיני מצבים, זה שם ישמור. אבל אני מחפש איפה, מה קרה לו. כלום, פשוט זה נראה שהוא ישן. ילד ישן, כאילו שלם לחלוטין. זה היה מאוד נצרח אצלי הדבר הזה. אחרי זה הלכתי לבדוק באמת, הדוד שלהם סיפר שהוא באמת הילד נחנק. הוא לא קיבל פציעה. זה... אבל באירועים כאלה נצרח, זאת אומרת זה היה ככה. עוד דבר שגם זכור לי מאוד, זה שאחד השקיות שפתחתי זה אורך חייל, מדוגם, בריא כזה, גבוה גם, עם נעליים, כפפות ירי, 2 פלאפלים. 2 פלאפלים. כן, אני יודע את שמו. אבל מה שקרה, זה היה בתרח. מיד קראתי לאחראי שאמרתי לו, חייל, לקחו אותו עשו שם את ההפרדה הזו. אבל אני זוכר את המראה הזה, היה מלכותי כזה. כאילו, קצין ככה. שראית שנלחם, הוא היה כזה כפפות. גם על פגיעת ילד ממש. אבל זה מראה מאוד, מאוד מרשים. לא יודע, משהו מאוד תפס אותי בדמות הזו. זה גנרל כזה, ככה, מאוד, מאוד מדוגם כזה. לא רק פציעת ירי בראש, אבל הכל היה שלם כזה, הכל היה מאוד... איך השיח שלכם אז בין החבר'ה? יש בכלל או שיש כזה שקט? תראה. מחריש? מסביב כל הזמן דאגו כן שילכו שם קב"נים, מה שנקרא, יפקחו על העסק, כל הזמן ידברו, כל הזמן יראו אם יש מישהו שצריך ללכת אחורה, מישהו שצריך זה. תעסקו בזה הרבה, הנושא הזה של לשים לב שהכל תקין. אצלנו במחלקה דיברו, אבל בעיקר היה הרבה הומור, אני חושב. היה אצלנו כמה חבר'ה הומוריסטים ברמה מאוד משובחת. ולפעמים הסתכלו על זה כמוזר עלינו, אבל בסוף כנראה שזה היה דרך להעביר את זה. אנחנו ממש באופן קיצוני קצת, באופן מאוד מוזר. כל הזמן בהומור. הומור כאילו הכי שחור שיכול להיות. אבל, וגם היינו מאוד ביחד, זה גם יאמר לזכותו של המפקד שלנו, של המחלקה, שדאג כל הזמן שאנחנו נעבוד כצוות, כי היה אפשר לפזר חבר'ה, כי היה מלא עבודה, כאילו זה. לא, אנחנו ביחד. כל הזמן בקשר עין, אנחנו עובדים כצוות, באותו גזרה, באותו אזור, כאילו לא מתפזרים. זה גם היה נכון, מאוד, כי העובדה שכל הזמן ביחד, אני חושב שגם הייתה איזשהו עוגן, איזשהו חוזק מסוים. אבל לא היה יותר מדי שיח על זה, כאילו ברמה שנכנסת לתוך הדברים האלה. או שטוב או שלא, אני לא יודע. אבל בעיקר היה איזשהו... אני חושב שאנחנו התמודדנו עם זה בצורה של הומור. אתה חייב לחיות במציאות מדומה קצת כדי לשרוד את מה שקורה. אחד הדברים שתמיד אמרו,
אין תגובה לא נורמלית לדבר לא נורמלי, כאילו. כן, כן. אז זה קצת אפשר לנו את זה. איך התקשורת עם הבחוץ, עם אשתך, עם הילדים? זה באמת משהו גם עכשיו קשה לי לספר לך את הדברים האלה, כאילו התחושה היא שזה משהו שאי אפשר לספר, זה משהו שאי אפשר, כאילו בבית, מה, תדבר על דברים כאלו, כאילו זה מה יכול להכיל דבר כזה, כאילו, אני גם חושב, סתם זו הייתה מחשבה שלי, שלשמוע את זה מבחוץ נראה לי יותר קשה אפילו מלעשות את זה. זה מאוד נכון. כי לעשות את זה, אתה עסוק עכשיו בעסק, בזה, פתאום אני אספר למישהו מה אני עושה, אני חושב שהוא ייקח את זה הרבה יותר קשה ממה כשאני תוך כדי העסק. לא עליו בדעתי לספר בבית. כאילו אני אומר באופן כללי, מה אנחנו עושים בבית. זה ברמה שזה לא יוצא אפילו, זה כאילו לא, אתה לא יכול בכלל לספר, אתה לא יכול להתחיל לתאר דבר כזה. אבל שואלים בטח, לא? שואלים, אבל אתה עושה באופן כללי, אתה אומר, מתעסקים, מטפלים, כאילו, לא נכנס לזה מאוד. אנחנו גם, היה לנו איזשהם ימים מסוימים שחזרנו לישון עם הגדוד. כאילו, רוב הזמן היינו שם בשורה, אבל איזשהו, כאילו, הפסקות כאלה שהלכנו לילה לישון עם הגדוד בחולון, איפה שהם התכנסו. ואני זוכר שגם שם, אפילו עם החבר'ה שלנו, עם החיילים, כאילו, בגדוד, היה קשה לדבר בכלל, לספר כאילו מה קורה, כאילו. זה באמת תחושת זרות כזאת, תחושת ניתוק. מאידך היה אחד מהחבר'ה שלנו שכן קצת דיבר, וראינו כמה שזה השפיע לו טוב. על חיילים בגדוד אצלי. זאת אומרת, זה עוד חיזק אצלי שזה מופרך לדבר. מופרך. כי זה משהו שחווית, משהו שעברת, כאילו, אין צורך, כאילו, אין לזה כלי, אין כלי, אין לזה כלי. מה אתה חושב שעזר לכם להתמודד עם זה בצורה נכונה, חוץ מההומור? קודם כל, אולי זה קלישאתי, אבל יש מטרה, זו מטרה חשובה. זו מטרה חשובה, שאתה רואה את המשפחות שצמאים לקבל מידע, צמאים לקבל סביב את החלק בעניין הזה. בעצם המחשבה שבכלל מתעסקים בזה. כאילו יש דוגמאות ממקומות אחרים של אסונות כאלה שלא התעסקו בזיהוי. לדעת כל גופה, מה היא, כאילו, לדאוג לה לקבר. זה רק השיגעון שלנו, של עם ישראל. לא באמת. כאילו, אני חושב במקומות אחרים כאלה שמתעסקים בזה, עושים קבר אחים. כאילו, אין התעסקות עם זה כל כך. ופה באמת אתה עוסק בשליחות מאוד חשובה. אתה באמת, אז שוב, זה אולי קצת קלישאתי, אבל זה כן לחזק, זה נותן תחושת שליחות. אתה חושב שיש חיילים צעירים יותר שהיו יכולים גם להיות בתוך הדבר הזה? לא, זה הביאו איזשהו, באחד הימים, איזושהי קבוצה מאוד גדולה של בינישים צעירים. מהר מאוד ברחו. כן צריכה לזה בגרות קצת יותר. כן צריכה לזה בגרות. אפילו אצלנו היה אחד שהלך. שלא, אמר שהוא לא יכול להמשיך להתעסק עם זה. עבר אצלך בראש שאולי מספיק לך? אצלי לא. לא אפילו פעם אחת. אצלי. ולא רק זה, אנחנו התעסקנו הרבה מאוד בנושא הזה גם אחרי זה, כשעברנו לעבור לכל הנושא של צד אדום. השלב השני בעצם של העיסוק שלנו במלחמה זה היה טיפול בחללים שבאים מעזה.
כמה משלוחים, כאילו, של גופות, וצריך לבדוק אותם, לחשש שאולי יש שם חטופים. אני מבין שהחללים של 7 לאוקטובר הפסיקו להגיע, מטבע הדברים. טפטופים קלים, כאילו, של פה ושם, מצאו עוד משהו, אבל באופן כללי, בשבוע הראשון, זאת אומרת, עד שבת, פחות או יותר, אפשר לומר שהגיעו רובם ככולם. מה שנשאר זה כמובן לעשות את התהליך של הזיהוי, זאת אומרת, עדיין לא כולם עברו זיהוי, זה לקח עוד שבוע וחצי, משהו כזה. זאת אומרת, אחרי שבועיים וחצי, פחות או יותר, זמן שיא אגב, כן, שהצליחו בעצם לזהות את כולם. אז כן, זאת אומרת, האינטנסיביות ירדה, בהחלט, כל מה שהיה בשבועיים הראשונים. ואז מה היחידה שלך עושה אחרי שהחיילים של 7 לאוקטובר טופלו? למעשה אנחנו נשארים, איכשהו, כיוון שבאמת אנחנו גם היינו ממש בהתחלה, אנחנו ככה השתלבנו בתוך העבודה של התר"ח האזרחי שהוקם שם, תחנת ריכוז חללים, ולמעשה אנחנו הופכים להיות צוות קבוע שם בתוך התחנה הזו. עכשיו, היא ממשיכה לתפקד גם כפי שאמרתי, אז מה שנשאר עוד מאלה שצריכים לזהות, כי היו כאלה שהזיהוי שלהם לקח יותר זמן. אני מזכיר שהגיעו גם גופות במצב שכמעט בלתי אפשרי לזהות. אם זה שרופות וכדומה. אז היה צריך לעבור יותר תהליכים כדי להצליח לזהות. ואגב, עד היום יש חלקים, לא יודע, זאת אומרת, בסופו של דבר, כל החללים זוהו ברמה הזו שאנחנו יודעים שיש לנו לפחות איזשהו ממצא שמעיד עליהם, ומעיד על מותם גם. אבל ישנם הרבה מאוד חלקים, חלקי גוף, כאלה ואחרים, שאין להם זיהוי. שאנחנו לא יודעים למי הם שייכים כביכול. כן. עדיין מאחסנים אותם באופן כזה שאולי, אגב, יש שני סוגים של ממצאים, שני יכולות אחרים. אחד זה אי התאמה, כלומר, כן הופק DNA, אבל לא נמצא DNA תואם, מסיבות כאלה ואחרות, ויש גם כאלו שלא נדגם, כאילו לא הוצלח, לא הצליח להפיק DNA, לא הצליחו להפיק DNA. אני תמיד שמעתי על זה שיש הלכה שאומרת שיש חובה לקבור את כל הגופה. מה זה אומר? זה אומר שכל חלקי הגוף חייבים להיכנס לקבורה. זה כולל כמובן כל האיברים, אבל גם הדם, גם רקמות, שערות. כל מה ששייך לגוף צריך להיכנס לתוך הקבורה. מקפידים מאוד שאם נבלע דם בתוך איזה בגד, אז גם הבגד נכנס לקבורה. כל חלקי הדם. וכל עוד שלא הובא לקבורה, זה ממש, יש איזשהו חוסר מנוחה לנשמה, כך מובן. לכן יש הקפדה גדולה על זה. בכלל, כל העיכוב של זיהוי המת, אז בעצם אנחנו מעכבים אותו מקבורה, אנחנו משהים אותו בתוך מקררים, או מקפיאים ולא קוברים, כי אנחנו רוצים לזהות. לכאורה היה מקום להגיד, תקבור ומה אכפת לך מזיהוי, בעיקר שיהיה מנוחה לנשמה שתיקבר. אבל לזה אנחנו מניחים שזה חלק מכבוד המת, שיהיה לו קבר מזוהה, שהמשפחה תוכל לבוא ולפקוד אותו. אז לכן עושים את כל המאמצים האלה לזהות, למרות שיש פה סוג של פגיעה גם בכבוד המת. זאת אומרת שמעכבים את הקבורה בזמן מה. וזו החלטות של הרבנות הצבאית. כן. כן. בהחלט. אז איך אתם ממשיכים לפעול אחרי התקופה הראשונית הזאת? אז שוב, בעצם מה שקורה זה שאני חושב שכבר
בנובמבר, זאת אומרת תחילת נובמבר, התחילו, מתי הייתה כניסה קרקעית? לא זוכר בדיוק, אבל משהו כן, כזה, אז כן. 3 שבועות אחרי תחילת קצת אחרי זה, קצת אחרי הכניסה הקרקעית, התחילו להגיע מה שמכונה אצלנו צד אדום. צד אדום פירושו, כלומר, דברים שהגיעו מתוך שטח עזה, לא דברים שנאספו אצלנו, אלא דברים שנאספו מתוך עזה, כשבעצם ברקע יש את החשש שאולי יש כאן בעצם גופות של חטופים. השיא היה מבצע מפורסם, כן, מחדש משהו, של שיפה, שלמעשה צה"ל הביא הרבה מאוד גופות משם, על מנת לבחון ולבדוק. אבל כאלו היו עוד הרבה מבצעים. קיצור, זה כלל הרבה מאוד דברים. כן. יש דברים שלא יודעים, אפשר להגיד, כל הסיפור הזה של ניסיון למצוא חטופים. זה ארך במשך תקופה מאוד ארוכה. אני למעשה השתחררתי מצו 8 רק ב-1 למאי. ב1 למאי. זה היה שחרור סופי. זאת אומרת, עד אז עדיין לא היה עבודה באופן רציף כל הזמן, אבל כל הזמן הגיעו. כל הזמן. היה צריך, ואנחנו היינו עם המחלקה שנשארה צמוד לטרח כדי לעשות את העבודה. אחרי שכבר כאילו כל הכוחות כבר ידלדלו, אנחנו אלה שנשארנו. כאילו, גם היינו מגובשים מאוד וגם בסוף עברנו הרבה ביחד, אז כאילו כבר היינו בתוך הסיפור הזה, אז החליטו להשאיר אותנו. כן. אז זה בעצם היה השלב השני, כאילו השלב אחרי המסה הראשונית של ההתחלה, שבועיים וחצי הראשונים, אז זה נמשך עוד תקופה מאוד ארוכה של זליגות וטפטופים ככה ממה שנקרא צד אדום. אז זה באופן כללי, מה שככה עושים. זאת הייתה פעם ראשונה שהיה לך מפגש במוות? היה לי קצת לפני, אני גם נפגשתי עם אחי שנפטר, אז זה היה לידי, זאת אומרת הייתי לידו יותר. הוא היה חולה? כן, אז ראיתי אדם מת לפני זה. זה לא היה פעם ראשונה שראיתי אדם מת. וכבר אז אני זיהיתי שזה... אני מתייחס לזה בקריאות הנדרשת כדי להתעסק עם זה. בשונה מאחרים שראיתי שזה יותר מבלבל אותם. ומהסיבה הזו, כשהבנתי שאני הולך להיכנס לאירוע, אני... שוב, לא ידעתי לאיזה כיף ולאיזה כמות, אבל ידעתי שאני מסוגל לעשות את זה. אז שוב, זה לא היה מפגש הראשון, אבל בהחלט מפגש מאוד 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 עוצמתי, עם איזו ידיעה שאני בסדר. אתה חושב שאתה כבר בשלב של, נקרא לזה עיכול או עיבוד עם העין של הדבר הזה? תראה, קשה לי להגיד. אני לא יכול לומר, להצביע על משהו, כאילו, לאפיין את המצבים, להגיד שזה עכשיו כבר שלב של עיכול. אני כן יודע שיש איזושהי השפעה, מתי שישנה איזושהי השפעה, זאת אומרת, יש איזה חוסר שגרה, כלומר, אין מה לעשות, כאילו, לא, ברמה האישית, זה לא השגרה הקודמת, חד משמעית. היום, כן. אבל זה לא ברמה של נוכח מאוד. רק אם אני שם לב ומתבונן בזה, אני מבין שישנה איזושהי השפעה, אבל זה לא נוכח ברמה שאני יכול להצביע ולהגיד.
עיכלתי את זה, לא עיכלתי את זה. לא יודע להגיד. הפחידו אותנו תמיד שזה יתפרץ יום אחד. תמיד ככה דיבור. צריך לאבד את זה, צריך לדבר על זה וכו'. כי אפשר לדעת מתי זה. אני לא יודע. מה שנקרא, הולך על זה בתמימות. תמים תהיה עם השם אלוקיך, כמו שפרשת השבוע. תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא יודע, עתידות, אני לא יודע איך. הולך בתום. הולך בטח. לא יודע להגיד דברים מוגדרים כיחס לה. אני מנסה לשאול אותך כאדם שהאמונה והתורה מאוד נוכחות בחיים שלך, איך אתה חושב שזה תפס מקום אצלך בכל התקופה הזאת? כאיזשהו עוגן של כוח להתמודד עם הדבר הזה? או האם זה לא בהכרח משהו שחשבת? איך עצם הזהות שלך כרב, כאדם מאמין, כאדם שבחר בחייו לעסוק אך ורק בזה, ופתאום להיות במקום שהוא שונה מאוד ומתמודד עם דברים קשים, איך הדברים חוברו? תראה, אין ספק שהיסוד האמוני הוא כוח חזק מאוד. זה בהחלט מעניק איזושהי יציבות. הידיעה הזו שתמיד יש הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, שזו מציאות מוחלטת שאין עליה ערעור, תמיד קיימת, בין אם אני מבין אותה ובין אם לא, זה משהו שמאוד חזק, חד משמעית. כן? זה ככלל. מצד שני, יש פה בעיה. מה אני מתכוון להגיד? כי הידיעה הזו שתמיד יש השם מאחורי כל דבר. ואם יש השם, אז כנראה יש סיבה. כנראה יש איזושהי תכלית. אפשר אולי לומר אפילו תכלית רצויה, כמה שאנחנו לא מבינים אותה. היא באיזשהו מקום עלולה להכניס אותנו סוג של אפתיות קצת. כאילו, לא להתרגש ממה שקורה. לא להתפעל מזה, כי כאילו יש סיבה. הכל מכוון, אם יש כל הזמן בעל הבית אחראי פה על האירוע, אז מה אתה צריך, כאילו מה, יש מי שמבין מה קורה פה. אתה לא מבין, בסדר. אבל העובדה שכנראה שישנה סיבה, כי יש מישהו, כי יש הקדוש ברוך הוא, זו עובדה מוחלטת, לא ניתן פירור. אז היא עלולה להביא למקום קצת של אפתיות. אני חושב שבזה האמונה היא קצת עלולה לפעול פעולה לא רצויה. קצת לנתק אותך מהאנושיות שלך. כי לא ייתכן שאתה תעמוד ליד אדם שסובל, סבל, מר, בלתי תואר, כאבים, צורח מכאבים. ואתה תתייחס לזה בשעת נפש, בגלל שאולי יש כאן איזושהי תכלית רצויה. באופן עקרוני זה יכול לקרות. סתם ניקח דוגמה הכי פשוטה.
אישה צורחת מכאבים, כן? צורחת מכאבים איומים. זה זעזע את הנפש, הכאבים שאתה רואה מישהו שסובל כך. ואז אתה רואה את בעלה, או האדם הכי קרוב לה, עומד ליד ושמח וצוחק. למה? כי הוא מבין שזה צירי לידה, שעוד רגע הילד בא. אז ברגע שאתה מבין את האירוע, ברגע שיש לך איזשהו סיטה, אתה מבין את התכלית הרצויה שעומדת מאחורי הדברים, אז קשה לך לכאוב בכאבו של האדם. אתה רואה כרגע את התכלית. אתה מסוגל אפילו לצחוק ולשמוח, שבן אדם סובל לידך. כי אתה מבין כאילו שיש פה איזושהי תכלית. אבל פה אתה מבין את התכלית. פה, בדיוק, פה אתה מבין. אבל כשאתה לא מבין, אתה צריך להישאר אנושי. ולהזדעזע מזה, ולא לומר שבגלל שיש איזה, כנראה, בגלל שהקדוש ברוך הוא, יש לו איזושהי תכלית, אז בגלל זה אני צריך להתייחס לזה בשעת נפש. אתה מאבד את החיבור הרגשי האנושי שלך לדברים. זה לא אנושי. כי ברמה האנושית, אתה יודע מה, אפילו כשאתה מבין את התכלית, צריך לכאוב לך כשבן אדם כואב, לא משנה. כי אם אתה מספיק אנושי, גם אם זה אישה שקוראת ללדת, קצת צריך לכאוב לך כשכואב. הלכת כמה כשזה נראה לך כמו כאבים לחינם. שאתה לא מבין למה. אז לכן אני אומר, יש פה איזשהו סוג של עבודה. לא לאבד את האנושיות. לחיות את האמונה. זאת אומרת, זה קצת מכיוון הפוך אני מביא את זה. כאילו, העבודה היא לא על האמונה. העבודה היא זאת אומרת, מה המקום של האמונה? שמצד אחד, אמונה מוחלטת, אבסולוטית, אין לי אפילו גרם של ערעור בזה שיש הקדוש ברוך הוא, בכל רגע. אין לי שאלה איפה הקדוש ברוך הוא היה ב7 באוקטובר, אין לי שאלה. הקדוש ברוך הוא היה, מה זאת אומרת, הוא היה. אבל מצד שני אין לי שום יומרה לבוא ולנסות להצדיק את הקדוש ברוך הוא. כאילו, להיות איזה סנגור, ולהגיד שיש פה איזו סיבה, זה נכון. אני גם לא תופס את הצד האנושי, שאומר לקדוש ברוך הוא למה. אוקיי, למה צריך את זה? ולכאוב את זה. שבעיניים שלי, לא כך צריך לחיות. לא כך צריכים לראות החיים. החיים צריכים להיות אחרת לגמרי. ולכן אתה כואב את זה. אתה זועק את זה. וזה האתגר, לחיות את זה בשילוב. לחיות את שני הדברים האלה יחד. שאחד לא יחליש את השני. כי לפעמים מתוך הזעקה הקשה מאוד והכאב העצום, אתה אולי קצת מתערער לך, העובדה, אולי איפה הקדוש ברוך הוא. אז אני אומר, אחד לא על חשבון השני. שזה חי באיזשהו סוג של סתירה. אתה חי בסתירה מסוימת. אתה מצליח להכיל אותה. אני שאלתי את השאלה הזאת כי מהמון שיחות שהיו לי עם אנשים, עם לוחמים שהיו איתי או חברים אחרים שלא היו איתי אבל שהם קרובים, הרבה מאוד אנשים היחס שלהם לאמונה הושפע מהמלחמה. אז היינו אומרים כן, הוא מושפע כביכול הצד שלא להאמין. זה גם קרה, אבל פחות שמעתי. הרבה מאוד אנשים דיברו איתי על ההפך. חזקה אמונה. שהאמונה התחזקה. ואין לי הסבר הגיוני לזה. כל אחד הסביר לי או לא הסביר לי, אבל יש פה משהו שלפעמים אנשים לא מצליחים להסביר אותו, או לנסח אותו בצורה נכונה. אבל הרבה מאוד אנשים התחזקו באמונה שלהם. תמיד אפשר ללכת למשפט הידוע שאומר שאין אתאיסטים בשוחות, אתה יודע. כן. אבל אני חושב שזה יותר עמוק מזה.
חושב דברים מתחדדים ברגעים האלה. כשיש אירועים לא שגרתיים, אז התפיסות שלך מאוד מתחדדות, תפיסות את החיים. הדברים היותר עמוקים, היותר משמעותיים בך, שיכול להיות שבשגרה יומיומית הם לא יתפסו כל כך מקום. הם פתאום תופסים את המקום שלהם, פתאום הם מאוד מתבלטים. זה רגע של בירור, של התבהרות, של מי אתה ומה אתה ומה המקום שלך הפנימי. כן. וכיוון שזה כנראה תמיד היה שם, תמיד כנראה היה האמונה הזו, ולא בא משום מקום. בדרך כלל מי שאומר שהתחזקה אצלו האמונה הזו, פירוש שהיה בו משהו. זה לא היה נוכח כמו שזה נוכח עכשיו, כי האירוע הזה, הלא שגרתי הזה, שאדם חווה, בעצם מעצים את היסודות החזקים של האדם. את הדברים העמוקים שבו, שלאו דווקא שבשגרה הם יהיו כל כך גדולים. ככה אני חושב. זה הסיבה לאיזשהו התפרצות. בסוף, האמונה היא משהו, היא לא עוד דבר אצל האדם. זה חלק מאוד מאוד משמעותי בזהות שלך, בקיום שלך. נכון שאתה לא נדרש לזה כל כך ביום יום, אבל פה אתה נדרש לזה, אז זה יוצא ממך. אתה חייב את זה במצבים כאלה. אז זה יוצא במלוא העוצמה, ומתחזק. כן, כן, חד משמעית. זה לא פלא בי. כן. טוב, הרב שמעיה הרץ, תודה רבה שהשתתפת בתוכנית הזאת. תודה שהזמנת אותי, על הזכות הזו. היה מאוד מיוחד, ככה, לשוחח ולדבר. מקווה שיהיה לזה איזושהי תועלת, איזשהו דבר טוב. בעזרת השם. בעזרת השם. לכבוד היה לי. תודה רבה.